חזית אחידה שהייתה כביכול כל הזמן של אלה שחשבו שהאמת לא תתגלה לעולם. כשהאמת מתחילה לצאת לאור, תראו איך החזית האחידה הזאת מתפוררת ברגע. יוצא היום היועץ המשפטי לממשלה לשעבר מנדלבליט, נכון? מנדלבליט! כל מה שהוא אומר, קודש קודשים. ומה הוא אומר? מה הוא אומר? מה הוא אומר היום? הוא בעצם אומר... חבר הכנסת דוידסון, חבר הכנסת מיכל שיר, קריאה ראשונה. חבר הכנסת גלעד קריב, אתה בשתי קריאות כבר. אוי, כמה שהאמת קשה. כמה שהאמת כואבת. קראתי לך קריאה ראשונה. כמה שהאמת קשה לכם. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, קריאה שנייה. חברת הכנסת מיכל שיר, בקריאה ראשונה. כמה שהאמת מקשה עליכם. חבר הכנסת חנוך מלביצקי, אתה כבר בשתי קריאות. ניסי ואטורי, חבר הכנסת ואטורי. אוי, איזה דבר נורא זו האמת, כמה זה קשה. עכשיו תראו מה קורה, עכשיו תראו מה קורה. יוצא היועץ המשפטי לשעבר מנדלבליט. אדוני, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, בוא, בכל הכבוד. גם לי מותר להוציא מילה כשאני על הדוכן. ברשותה של חברת הכנסת שיר סגמן. חברת הכנסת סגמן, רחובות, את קראת להעביר את הרחובות, הבהירו את הרחובות, יכולה לנוח קצת עכשיו. שרפו את הרחוב ליד הבית שלי, תנוחי, תני לי עכשיו לפרות לדבר. לא שרפו? לא הייתה שריפת צמיגים אתמול, או שאני לא ראיתי טוב, או לא הרחתי את העשן. או שהיה נדמה לי, מישהו רק עישן סיגריה, חשבתי שזה עשן. טוב. את אמרת ואת אחראית ישירה למה שקרה. הסתה שלך פה תורגמה למה שקרה בשטח, אבל תכף נדבר גם על זה. אם את תתני לי, כמובן. אבירת הדמוקרטיה.